מי שברך ואתם חושבים, ברך את החייל אליאור עזריה, ברך יוסי משפטו לאורה, ותן דעת בלב השופטים, ומסור לו כל נקודות זכות, כי אחר הכל הוא עשה את זה מתוך בהלה. כתוב בגמרא אדם שבהול, אפילו מל תינוק שזמנו ביום ראשון, מל אותו בשבת, פתור, לא עשה כלום. למה? היה בהול. אדם בשעה שרואה דבר כזה, בהול. לכן יש כמה נקודות זכות, ברך יוסי משפטו לאורה, אמן ואמן.